עקב המצב הפוליטי-מפלגתי, עולות הערכות כי הבחירות לכנסת תוקדמנה. אז הנה עצה למנהיגי המפלגות. מסקר שנערך לאחרונה עולה, כי 37% מהציבור יעדיפו להצביע למפלגה שתקרא להכניס יותר נשים לתהליכי מסע ומתן מדיניים. הסקר הוצג לאחרונה בכנסת בוועדה לקידום מעמד האישה, שהתכנסה לדון בשילובן של נשים במוקדי קבלת ההחלטות בנושאי שלום וביטחון, לאור צוק איתן. מאסתי לראות נשים בתקשורת כמי שאורזות את התרמילים, שולחות חבילות, באות לעודד ובשלות, ואחר כך לצערנו גם מקוננות. ואנחנו מודרות לחלוטין מהשיח החשוב ביותר, וזה השיח על מלחמה ושלום. כל התהליך של בדיקת מלחמת, מבצע צוק איתן, הוועדה שבוחנת, אין בה אף אישה. מי שבוחן, בוחנים את המסקנות, את ההתארגנות, את הביקורת, את כל אותם דברים, אלו גברים, רק גברים, למרות שאנחנו כמה חברות בוועדת חוץ וביטחון. ערכנו סקר שנועד לבחון איך הציבור תופס את הנושא של מעורבות נשים בתהליכי המסע ומתן המדיני. רוב הציבור, 66% בסך הכל, מסכים שמעורבות נשים עם תחומי המומחיות השונים תתרום למסע ומתן המדיני, וסבור שהמעורבות הזאת גם תעזור בבניית פתרון ארוך ובר קיימה. כמעט 40% מהציבור, 37% ליתר דיוק, אומרים כי אם מפלגה כלשהי תקרא להכניס יותר נשים לתהליך המסע ומתן, זה יעלה את הסיכויים שהם יצביעו לאותה מפלגה. החלטת האום 1325 קובעת כי יש צורך בייצוג שווה של נשים במוקדי קבלת ההחלטות בכל הנוגע לקידום שלום, הפחתת אלימות ויישוב סכסוכים. סביב ההחלטה נוצרה בישראל קואליציה רחבה של ארגוני נשים המקדמים תוכנית פעולה ליישומה. כה רחבה שהובילה לשיח שבמרכזו עיסוק בסכסוך הישראלי-פלסטיני במקום בכיבוש והדיכוי של האוכלוסייה הפלסטינית. לאור זאת, ארגוני נשים מהחברה הערבית הדירו רגליהם מהיוזמה. חלק מהעמותות הערביות הסתייגו והחרימו את הדיונים בישראל סביב ההחלטה, בגלל התעלמות הדיונים מהכיבוש ועיסוקם רק בסכסוך. אסור במציאות של כיבוש להסתפק במונח הניטרלי סכסוך, שמתעלם מהיות נשים באזורנו קורבן, הן למלחמות והן לכיבוש. אנחנו לא יכולים להתעלם שבצד אחד של השולחן אנחנו ננהל דיון על נשים במוקדי קבלת החלטות ועל כמה זה חשוב, ומצד שני נתעלם מהמהות של זה. יש לציין כי מדינת ישראל היא המדינה הראשונה בעולם שאימצה את החלטת האום 1325 לחוק ישראלי כבר לפני עשור. והנה אנו מתבשרים שגם תל אביב הפכה השבוע לרשות המקומית הראשונה בעולם שמאמצת את החלטת האום. הגיע הזמן שאנחנו ברמה המקומית ניקח את המושכות לידיים, וכל מה שקשור ברמה הלאומית, שזה באמת בשטח הגנה על נשים, מתן ביטחון ברחובות, שילוב נשים בקבלת החלטות, אנחנו נעשה את זה פה. מה שעיריית תל אביב עושה היום זו היסטוריה. אין אח ורע בכל העולם לאימוץ 1325 על ידי עירייה. אי אפשר לומר שלא קרה שום דבר. בישראל לא קרה שום דבר. יש מדינות שכן מיישמות את ההחלטה ויש להן תוכניות אופרטיביות. סיירה לאונה למשל, אפילו ברמה המקומית, שם בעצם יש תוכנית מדינית שאומרים שירדה לרמה המקומית בישראל. בגלל קוניוקטורות פוליטיות שונות ומשונות, בגלל שאין רצון באמת שהחונטה הגברית תוותר על מקומה למען מקומם של נשים בתהליכי קבלת החלטות במסע ומתן וכל זה, אז הדברים האלה לא קרו. אין ספק שמאמץ ולובי של נשים יש. עכשיו נותר ליישם.